דמיינו שאני אישה רגילה שרוצה להיות בים. יושבת לטובי. טוב, מה? תאספו אחריכם! רוח בא, מעיפה את הפלסטיק לכיוון הים וזה עובר דרכי. יש גבול. מג'יק מגי, קיצית ברמות, שבא לי למות. רוצים מטאפורה? אוקיי. אז כמו הגלים של הים, הכל חוזר ונשלם. מה שאתה נותן, אתה מקבל בחזרה. אתם מכירים את זה שאתם שוחים בים ופתאום נתפס לכם משהו ברגע ואתם מתחילים לצרוח? אימא! אימא, אני דוזה! ועושים בושות ואז אתם גלים שאתה תוצקית? אז די עם הבושות. מהיום, פלסטיק לא משאירים. רק נהנים. יצא לי חרוז. בעצם לא. אבל ברצינות רגע. מה קורה? בואו ניקח אחריות להגן על הטבע שלנו. יש לנו רק אחד. תודה, אחראים שלי. I trust you. שמים סוף לחד פעמי בחוף.